עכשיו לסיום, הנה יורם יצחק וזנה, ניר טולדנו ומשה דאודי, שהם יחד מיקס אוף 26, כמו שהדיסק הזה מראה. שלום לכם חברים. שלום, שלום. שניכם די-ג'י גדולים, חזרתם בתשובה, עשיתם דברים מדהימים, נכון? במילה אחת כל אחד על עצמו? מוזיקאי מאז שאני זוכר את עצמי, בוגר מגמה למוזיקה, עושה מוזיקה אלקטרונית. אני די-ג'י מאז ומתמיד, אירועים, חתונות, מסיבות, ישראל, חול. וממשיכים בגרסה שלכם, אפילו שאתם ככה עם הברסלב. לקחנו את זה, עשינו הברס לעולם הדתי, בדיוק. ולצדכם, בואו ניתן לו כבוד לאלוף ישראל בתקן. אלוף ישראל, פעמיים שדר כל ישראל, אבל היום משדר ב-90 FM. עוד ה-90 אמצע הדרך. יורם יצחק וזנה, תשמע, באמת גדלנו עליך למרות שאתה צעיר. כן. יצאו פירות טובים, יצאו פירות טובים. בדיוק. אבל הייתי בסדר, נכון? אני לא סורח מהדרך. לא, יצאת, אתה בסדר גמור. תן לנו מילה על הדיסק הזה שלכם, וגם בכלל על הקריירה שלך בתור בחור דתי, אבל עם מוזיקה עולמית לגמרי. אז קודם כל הדיסק הזה, Mix of 26, זה 26, מי שלא יודע, זה שם השם בגימטריה. שם השם ברחמים, וזה בעצם מיקס של הקדוש ברוך הוא, כי אנחנו יודעים שאנחנו שום דבר לא עושים מעצמנו, אלא הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. יש שם, עשינו מה שנקרא דיס של אהבת חינם, אומנים מהמגזר הכללי ומהמגזר הדתי. שלומי שבת, עומר אדם, כן. סבלי מילה ליפה שמלץ, חיים ישראל ואחרים. אבל איך אתה משלב בין הדתיות שלך לבין המוזיקה הכי אפדייט שיש, אחי, אתה... אז זהו, היום ברוך השם, אנשים מבקשים ויש דרישה גדולה, ברחבות הריקודים למוזיקה עדכנית, מה שנקרא, וזה לא מצוי במגזר הדתי והכללי כל כך. החלטנו שלושתנו לעשות משהו שהוא ברמה בינלאומית שלא לא, לא לא מבייש. כן, כן, את כל קיבלנו תגובות מכל העולם אנחנו מקבלים. קרחן הדוסית אפשר לקרוא לזה? לא, אפשר לקרוא לזה מוזיקה בינלאומית עם, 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 עם מילים בעברית. יפה. בוא ניתן בקשה לבני קרמלי עכשיו לתת את רוב הקטע, כי זה, אתה רוצה פה סקרצ'ים בלייב וכאלה? אז זהו, זה, מה שאנחנו נראה עכשיו, יש לנו עכשיו, אנחנו עובדים גם בצורה מאוד מיוחדת שלא קיימת בכלל בישראל, בעולם זה קיים. אנחנו טריפל די-ג'יי עובדים, כאשר נירי נגן את הבייסיק מיוזיק, מה שנקרא. משה יוסיף על זה כל מיני דברים מוזיקליים. ואני עושה פעלולים, מה שנקרא טרנטרבליסט, זה אני מנגן על פטיפון. בגלל זה זכיתי באליפות העולם, באליפות הארץ, והשתתפתי באליפות העולם. דבר שבארץ כמעט לא קיים. טוב, תנו לנו בראש, תנו לנו בכיפה, כמו שאומרים עכשיו. נודה, הבאתי את זה עכשיו, לא יודע אם זה מתאים, אני מקווה שיהיה לי לאיפה לחזור הביתה, כן, בשבועות הקרובות. תודה רבה לכם, אנחנו עם הרמיקס של מיקס אוף 26, השיר אין עוד בעודו של שלומי שבת. לפני זה, תודה לכל האורחים שהיו איתנו כאן היום. ואנחנו נהיה כאן בשבוע הבא, כנסו לפייסבוק שלנו בבקשה טוקר או במייל הבא להערות ומחמאות, ועכשיו, הנה זה בא, אש! DJ Simon Harris, Simon Harris. Rebel Masters. So that's Simon Harris. I know you're gonna pump up the bass. You are about to. You are about to witness the incredible. You are now about to witness. Mix. No, I can't go crazy. No, no.
מלחמות אל מול היצר כמו מדבר צמא למימה הדר נכנע ושוב הנפש מבקשת לה מסתור מתחת לכנפי השכינה